להתחיל לייצר תזה נגדית לתזה הזאת שלפתור כל דבר בכוח, לייצר סיטואציות בכוח, צריך כוח, אבל להרתעה. ולצורך מיסוד של הסדרים, מיסוד של אמון, מיסוד של תהליכים, שבסוף מאפשרים לכולנו לחיות כמו, איך אומרים, מדינות נורמליות במזרח התיכון, בדיוק כמו דנמרק, פינלנד ונורווגיה. זאת אומרת, זה חלום נפרץ, ואני לא חושב שזה יכול לקרות מחר. זה צריך צבא מאוד חזק שזה, ומעמד מאוד חזק, ויכולת הרתעה בלתי רגילה שמדי פעם צריך להמחיש אותה, אבל צריך לשאוף להסדרים האלה, גם עם איראן. אנחנו חייבים להיות חלק מההסדר עם איראן. הערכה שלי עכשיו בתור אחד שעבד פה עם לא מעט אנשים בחקר ביצועים, הם יגיעו לפצצה, בסוף הם יגיעו. אנחנו נבלום פה, נעקב שם, נתקוף אולי, אני חושב שזה טעות נורא, וכו' וכו', נשמיד עוד ספינה, ופה, ומלאכים, ולא יודע מה, הם יגיעו לפצצה, כי היום תלמיד בכיתה י' יכול ללכת לגוגל ולתכנן פצצה כזאת. זה ידע מלפני עשרות שנים. מה שהיה חסר להם פעם זה סימולטורים גדולים ומחשבי על. גם על זה הם התגברו, ואני חושב שאנחנו צריכים להבין שיום אחד זה יקרה. ואנחנו צריכים להשתדל ליום הזה, ואני פה עכשיו רביניסט, בהסדרים, בשקט, איך אומרים, באיזשהו מצב יציב של המזרח התיכון, ומי שיוצר עכשיו חוסר יציבות, לדעתי, זו הממשלה הנוכחית. זו הייתה הדגמה בסך הכל למה זה תודעה אזרחית לעומת תודעה צבאית, שהיא אחד המסרים החשובים בספר הזה.